הוא מתחבר עם אלה המזרזים אותו לעבוד את השם. לכאורה, אנחנו עוסקים כאן באדם צדיק, פרוש, קדוש. האם הוא לא יודע לבד לעבוד את השם? לא, רבותיי. דרכם של הצדיקים לחבש אנשים עובדי השם על אדם, שיחזקו אותם. קראתי וראיתי מצדיקי הדור, שאחד בא לשני ואומר, תגיד לי משהו לחזק אותי בעבודת השם. הוא לא רואה באיזה פחיתות כבוד, מה, אתך אני צריך לחזק בעבודת השם? אתה כזה צדיק, גדול, מופלא? לא, ככה דרכם. דרכם. וככה מרתנה, פרקי אבות, שמישהו הציע לו לבוא לגור לאיזה מקום, אמר לו, אפילו תיתן לי מלוא ביתי כסף וזהב, איני דר על המקום תורה. הצדיקים מחפשים להם עוד אנשים איתם שיזרזו אותם בעבודת השם. ולכן אומר הפתגם, תגיד לי מי החברים שלך, נגיד לך מי אתה. האנשים שרוצים לעלות הלאה והלאה, הם פוחדים. אומר רבינו יונח, יראתך עברתך. כמה שבאדם הוא יותר דבוק בעבודת השם, הוא פוחד, אולי צריך להפיל אותו. הוא יודע מה זה הכוח שלו. ולכן להפך, הוא מחפש אנשים שקרבתם תיתן לו דרבון. אין על ידי המופת האישי, שהוא רואה את הצדיק הזה, את הצדיק הזה, את העובד השם הזה, את העובד השם הזה, הוא מקבל מהם אנרגיות. אנרגיות. ואין באופן פוזיטיבי. שהם יכולים להגיד לו דברי תורה, דברי רחמה, דברי מוסר. אבס. בעבודת השם. גדולי הדור, רב שר זיכרונו לברכה, שהיה המשגיח רב חסק לומר את השיחה, הם ישבו ושמעו כמו כל תלמיד. לא יאומן. לא יאומן. בהתבטלות עצומה. מפני שהם מחפשים עוד מנוף ועוד מינוף, איך עולים למעלה, איך עולים למעלה. הוא מתחבר עם אלה מזרזים אותו לעבודת השם, והוא בורח מכל דבר שהוא יכול לעשות לו קירוב בעבודת השם. פעם מישהו בא לשאול את החזון איש, שהוא רוצה לעבור דירה, כאן קשה לו, צפוף לו, הרבה סיבות, באיזה מקום אחר. הכל טוב ויפה, אבל הוא חושב שהמקום הזה יעשה לו קצת קירור בעבודת השם. אמר לו חזון איש, קצת קירור בעבודת השם זה פיקוח נפש, שלא תעבור. אתם שומעים? קצת קירור בעבודת השם זה פיקוח נפש. לא תעיז ללכת לשם. מפני שכל העבודה שבאדם צריך להיות, איך הוא מתחזק יותר בתורה, ביראת שמיים. כי זה התכלית של החיים בעולם הזה. זה התכלית של החיים בעולם הזה. וככה היו נושאים, בגמרא מסופר, תנאים, אמוראים, ארץ ישראל, בבל, בבל, ארץ ישראל, העיקר להתחזק. ככה היו נושאים באירופה. חסידים, היו נושאים לאדמו"ר. זה לא כמו היום, נושאים סוס ועגלה, לפעמים שבועות לקחת דרך. לבוא להיות אצל האדמו"ר, ונשארו שם כמה שבועות. חזק בעבודת השם. היה אפילו מושג, קראו לו יושבים, היה יושב שם. יושב מהבוקר ככה, בבית מדרש, אין לו מקום לישון, שלא תחשבו. שם ישן על הספסל, חל על הספסל, הוא מתחזק בעבודת השם. ככה הייתה עבודה. מי לנו גדול? רבי אלחנן וסרמן. צדיק, גדולי הדור ממש בתורה, בכל מידה נכונה. הייתה לו ישיבה של מאות תלמידים, ישיבה שלו, ברנוביץ'. מראש חודש אלול, עד אחרי יום כיפור, 40 יום הוא עזב את הישיבה. הוא נסע לחפץ חיים.
הוא עם החפץ חיים. שם הוא הרגיש שהוא מתחזק. הוא רואה את החפץ חיים, היה מתבטל על ידו כמו ילד קטן. יש תמונות, הוא מת ככה על ידו בחיל ורעדה. כשנפטר החפץ חיים, הוא התחיל לנסוע לכלם. אמר שם יש צדיק גדול שהוא הענף של הדור. ושם הוא רוצה את 40 יום האלה. להתחזק. אבל הוא בעצמו מגדול הדור, זה לא סתירה. היא הנותנת, עירתך, עברתך. זאת התחושה האמיתית שבאנם שהוא יודע שכל התכלס שלו זה בחיים. זה התחזקות בעבודת השם. ותיכול לראות הלא קל וחומר. תיכול לראות מנהגו של עולם. של אנשים אחרים. מה קורה? בצבא לוקחים אנשים למילואים. מה לוקחים? עושים להם אימונים. בשביל מה לא עושים להם אימונים? שיהיו חיילים יותר טובים. וכן הלאה וכן הלאה. עושים תחרויות. מה עושים? לוקחים את הספורטאים. איפה לוקחים אותם? לאיזה מלון? שבוע, שבועיים. בשביל מה לוקחים אותם? שהם עושים אימונים מהבוקר עד הערב, שיהיו שחקנים יותר טובים. מכל דבר שאנשים נוהגים, צריך ללמוד את הדרך לעבודת השם. למרות שהם שחקנים טובים ומפורסמים, עד רבה, היא הנותנת, היא הנותנת. לכן כל אדם מסביר כאן חובת הלבבות, הוא צריך לנהוג, ולקחת את המופת האישי. אם אותם גדולים וצדיקים מתחברים אלה שמזרזים אותם לעבודת השם. והוא לא אומר, אני כבר בסדר, אני בעבודת השם, מניח תפילין, שומר שבת וכדומה וכדומה, לא, עוד ועוד, עוד ועוד. ואת אלה שמזרזים אותו, ולכן אמרו, חכמים, אהוב את המוכיחים, ושנא את החנפים. הפוך, הם אוהבים את אלה שאומרים להם, תשמע, זה אתה צריך לתקן, זה אתה צריך. וככה מצאנו את זה גדולי התנאים. אמר רבי עקיבא, אני כמה וכמה פעמים אמרתי לנשיא, לרבי גמליאל דברים על רבי טרפון. והוא קיבל הרבה נזיפות בגללי מהנשיא. והוסיף עליי אהבה על אהבה. הוא לא בא, אמר לי, נו מה אתה הולך אומר לנשיא עליי ככה וככה? הפוך. הוא הוסיף אהבה על אהבה. כי הדברים באים מתוך כוונה טובה, מתוך אהבה, אחווה, איך עולים בעבודת השם. אז זה נאמר, איש לרעהו יאמר חזק. ואותם צדיקים, אותם פרושים, מתחברים לאנשים האלה. ולהפך, בחברת בן אדם הוא יושב בין העניים. כתוב, פרקי אבות, יהיו עניים בני ביתך. הוא לא הולך במקום של היי סוסייטי, של עשירים, פוליטיקאים, נכבדים, בהחלט יקבלו אותו בכבוד גדול. הוא סך הכל תלמיד חכם וצדיק וכדומה. לא. חד נם הוא יושב בין העניים, כי שם הקדוש ברוך הוא יושב. כתוב, אצל הקדוש ברוך הוא הדקה ושפל רוח אשכון. הקדוש ברוך הוא נמצא במקום כאלה. מקום של ענבים, מקום של אנשים פשוטים, ולא במקום של אנשים בעלי גאווה, במה שיש להם ואפילו במה שאין להם. שמעמידים פנים כאילו יש להם. הוא אוהב את אנשי הצדק. אחד המבחנים של בן אדם לראות מי הוא ומה הוא, אומר הפתגם, תגיד לי מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. את אלה אנשים אתה אוהב. איזה? תגיד לי מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. אותו פרוש הוא רק עם אנשים של צדק, של יושר. בגמרא כתוב שריש לקיש, אם הוא היה מדבר עם בן אדם ברחוב, יכולים לתת לבן אדם הזה הלוואה בלי ידים. סימן שבן אדם הזה הוא צדיק וישר ונקי. כתוב בגמרא, נקייה הדעת בירושלים, לא יושבים בסעודה אליהם כי הם יודעים מי יושב איתם. הוא שואל לפני כן, רגע, מי יושב איתי בשולחן? צריך להגיד לו, ראובן שמעון לוי. נו, בסדר, אני אבוא. הוא שומע שם לא כל כך, או לא אומרים לו, הוא לא בא. נקידי הדעת בירושלים לא חותמים על שטר, אלא עומדים מי חותם איתם. את מי אתה עוד מחתים שם? את מי אתה... או, אני לא רוצה לחתום. הם מחפשים את אנשי הצדק.
אנחנו נראה לפעמים אנשים, אנשי מפתח, פוליטיקאים, אני יודע מי, וזה לא חשוב גם אם זה רבנים, כן, אין אפליה. אבל החברים שלו זה אנשים פוקפקים, הם חברים שלו. בארץ, בחוץ לארץ, נוסע אליהם, איך אתה יכול? אם כתוב בפסוק, אוהבי השם סינורה, מחילה מכבודכם. אם יש באדם שאין לו ריח טוב, נו, אתה הולך לשבת על ידו? לא, תשמע, אני לא יכול לטבול את הריח. זה שטויות, סתום את האף. איך אתה יכול לסבול ריח של בן אדם מושחת, נוכלך? איך אתה מתחבק איתו? איך אתה נוסע לו? זה מראה שאתה כמור. אתה לצורך הנתונים, לצורך הנסיבות, משחק את זה אחרת. אבל בתכלס, מה אתה אוהב? אומר הפסוק, אוהבי השם סינורה. הם לא יכולים להתקרב אליהם. לא יכולים. שום מקרה. האדמור מבעלז, זכרונו לברכה, הוא היה נותן לאנשים יד עם הגבת, שלא יגעו בו בכלל, שלא יתאמו אותו. יש עבודה של צדיקים, רבי חיים פלאצ'י, זכרונו לברכה, היה הולך עם כפפות, שאנשים לא יגעו בו, שלא יתאמו לו את הגוף שלו, בקדושה ובטהרה. יחידים, יחידים, הרבי מבעלז שם את המגבת, נתן להם יד. הוא, מה שהוא ראה ברוח קודשו, באדם צדיק, נקי וטהור, הוא נרגע בו. מאחרים לא. עם כל המציאות שלהם. ולא נתנו בכלל לאנשים פוקפקים, להתקרב אליהם. הרב שר זיכרונו לברכה, אם פעם הוא תפס בן אדם, שהוא לא אמר אמת מוחלטת, הוא יותר לא נכנס אליו. ניסן לעבוד עליו מהשיעורים. לא פה שהרם עין אוכל, אלא לא ישר כמו סרגיל. זהו, זהו. זה המבחן. זה הפירוש, תגיד לי מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. מפני שאתה, אתה מתחבר אליהם. איך אתה יכול לסבול את זה? אומר כך חובת הלבבות, הוא אוהב את אנשי הצדק. אוהב השם סינורה. סינורה. לעומת זאת, הישרות שנמצאת בבן אדם, היא לא נותנת לו להתחבר לעקמומיות, לנוכלות, לכל מיני דברים כאלה. ואני ראיתי את זה בחוש. ראיתי את זה בחוש, באמת. ולעומת זאת, כל מיני אנשים שאתה רואה מסתובבים בסביבתם, אנשים מפוקפקים, יוצאים מזה הרבה דברים רעים. יש כאן נגר שעשה לנו את הספסלים למטה. קריית גת. ואז שהוא היה כאן, הוא סיפר לי שבא פלוני, ואני לא אומר שמות. איזה איש מאוד מפורסם, איזה רב מאוד גדול, ורצה שיעשה לו גם ספסלים לבית מדרש. בסכום גדול מאוד, הוא יקרן, הספסלים האלה עלו הרבה כסף, הרבה מאוד. מישהו שאתם מכירים אותו תרם את זה. והוא רצה שישים אותו לספסלים כאלה, בית מדרש גדול מאוד והכל. והוא לא הסכים. הוא אומר, אז למה לא הסכמת? עסקה טובה, בית מדרש. הוא אומר לי, מה? אני ראיתי מאיפה הכסף בא לו. במקרה הוא גר מול המרפסת שלי. עוצרים כל מיני מרצדסים, יורדים עם כאלה חבילות של גולדות, זה הכל סוחרי סמים. זה הכל כסף שחור. מזה בא לו כל הכסף. כסף כזה אני לא נוגע בו. איש פשוט נגע. איש פשוט נגע. כסף כזה אני לא נוגע, אני לא מכניס אותו ליד שלי, אני לא אעשה ממנו ספסלים. ויתרתי על עסקה, כי אני לא רוצה את זה. נו, עכשיו מה אומרים אנשים? אם רב כזה גדול וככה מתחבר לכל הפושעים האלה, נו, אז למה שהם לא התחברו אליהם? למה? ועל זה נאמר חכמים יזהרו, בדבריכם וכל שכן מעשיכם, זה מה שהוא אומר. הוא אוהב רק את אנשי הצדק. אבל מי שלא הולך בדרך האמת והיושר, הוא לא יתקרב אליו. לא יתקרב אליו. ודאי שלא יקח ממנו תרומות. ודאי שלא. כי מדברים לא טובים יוצא רק דברים לא טובים. מדברים לא טובים יוצא רק דברים לא טובים.
נאמן לאנשי אמת. אותו אדם שאנחנו מדברים, הפרוש, הצדיק האמיתי, הוא מחובר לאנשי אמת. כל האנשים שהוא איתם ביחד הם אנשים שהאמת לנגד עיניהם, במלואה. ללא תרגולים וללא תירוצים וללא עקיפות, אין הרבה כאלה. אף פעם לא היה, וודאי שלא היום. כי שהמשנה אומרת בסוף מסכת סוטה, שלפני שיבוא המשיח, האמת נעדרת. כך אמרת המשנה. ואנחנו כולנו רואים את זה בעליל. כולנו רואים את זה בעליל, עד כמה האמת נעדרת. כשהשקר מהולל. השקר הוא זה שמעללים אותו. וכמו שאמר פעם, על דרך צחות, שקר אכן. מי מוצא חן? שקר. כמה שבאדם יותר שקרן, הוא מוצא חן יותר בעיני כולם. יש לזה אפילו כל מיני כיוונים וסופרלטיבים שאני לא רוצה להזכיר את זה. שקר זה אכן. הבל היופי. כמה שבאדם שקוע יותר בהבל, בשטויות, בדברים מלוכלכים, זה היופי. מעריצים אותו, מעריכים אותו, מכבדים אותו, הוא אישיות מאוד מבוקשת, הוא סלבריטי. כולם מתגאים בחברתו ובאים איתו. זה לא הדרך של הצדיקים. לא. לא הדרך של צדיקי אמת. ממש לא. פעם באתי אצל איזה רב אחד גדול באיזה עניין בשביל מישהו. לא חשוב. ובאתי בחוץ, אני מחכה בתור כבר כמה שעות עם עוד אחד הרבנים שהייתי בישיבת אור שמח באיזה עניין של מישהו. ופתאום אני רואה שיש עוד קבוצה של אנשים, נכנסים בתור, יוצאים, נכנסים, אני שואל רגע, אנחנו כאן? הם אמרו, כן, שם זה אנשים עשירים. העשירים נכנסים מהר, יוצאים, ואתה תחכה. אמרתי לידיד שלי, הרב, בוא נחזור, אין כאן שכינה. במקום שתלמידי חכמים יודעים חכים והשירים נכנסים ויוצאים, זה לא מקום של שכינה. אם הייתי אומר לכם מי זה, הייתם נופלים כולכם מהכיסא. כולכם. אין כאן שכינה. יש כאן שקר וטומאה. ולא חשוב האורך של הזקן של הרב ההוא. ככה לא מתנהגים. לא אצל הרב שח, ולא אצל הרב אלישי, ולא אצל הרב עובדיה, ולא אצל כל האנשים הגדולים, אצלו אצל בבא סאלי, שאני זכיתי לקר את כל המשית. בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. פעם באתי עם מישהו, אצל רבי דוד, והוא היה תור גדול. פתאום הוא ראה אותנו בחוץ, הוא ישר הלך, קרא לנו, אתם לפני כולם. ולא שיקרתי אותו. לא בכלל. הוא יודע, אנשים באו, נראים בעלי צורה, נראים פחות תלמידי חכמים ישר, התור גדול. זה מה שכתוב כאן, נאמן לאנשי אמת, חפש את הצדק. זה קוראים המופת האישי. אבל אם האדם רואה שהוא מתחבר לכל מיני אנשים פוקפקים, נותן להם כבוד, נותן להם יחס, אז כולם לומדים ככה. כולם לומדים שזה כדאי להיות בעל ממון. מה? הנה, גם אתה זוכה כאן לכבוד. ולא זו הדרך. לכן אתם רואים, אנחנו עכשיו עוסקים כאן בדרגות האחרונות של אותו איש פרוש. באיזה טסטים אנחנו נבדוק אם הוא פרוש אמיתי או לא. בדקנו אותו לאורך ולרוחב. במעשים, בדיבורים, בהתנהגות. יש כאן הרבה הרבה תנאי סף במכרז הזה, בדברים האלה, לדעת מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. נקי חפיים ובר לבב. אשר לא נשא לשב נפשי ולא נשבע למרמה, יישא ברכה מאת השם. נקי כפיים. מי יעלה בהר השם, מי יקום קום קודשו? מי? אשר לא נשא לשב נפשי. יש הרבה אנשים שנושאים לשב את שמו של הקדוש ברוך הוא. לשב. וגורמים נזקים עצומים. למטיבי עין זה בהתחלה. ואלה שלא מטיבי עין רואים את זה אחרי הרבה שנים. ולכן כאן
מלמד אותנו חובת הלבבות, איפה תפנה את המבט שלך? איפה תבדוק אם זה זהב או זה רק ציפוי זהב? לא קל לא נצאת זהב. אותו פירוש, אנחנו לא עוסקים כאן בבן אדם פשוט. אנחנו כבר עברנו כמעט את כל הספר. אנחנו עוסקים ביחיד הדור. ביחיד הדור. וגם ביחיד הדור צריך בדיקה אחר בדיקה. ובדיקה אחר בדיקה. וכך היו מעשים הרבה. שאנשים היו להם הרבה חסידים והרבה תומכים, ויחיד הדור אמרו, זה לא זהב. זה מזויף. כי להם יש חוש ריח, השם נתן להם חוש ריח. ואחרי כמה שנים התברר עד כמה צדקו. כי לא כל הנוצאת זהב. זה מה שלומד חובת הלבות. אנשים רצים, חפשים להם רב, רבי, אדמור וכדומה, בדקת אותו? לא, באים הרבה אנשים, אז מה אם באים הרבה אנשים? אז מה? זה לא אומר כלום. אצל חסידים מספרים סיפור. סיפור מביל אבל. מביל. היה גדול אדמורי הדור, צדיק יסוד עולם, קראו לו החוזה מלובלין. אולי שמעתם עליו מאבות החסידות, חוזה מלובלין. ומסופר שאצל החוזה מלובלין באו לשבועות 400 לובשי לבנים. מה זה לובשי לבנים? בתחילת תנועת החסידות האדמו"רים הלכו בגדים לבנים, לא שחורים. כי על פי הקבלה יש עניין בצבע לבן. מי ששינה את זה לשחור, אומרים, זה היה האדמו"ר הראשון של בלז, השר שלום. לא משנה, נחזור לסיפור. אם כן, בליל שבועות התאספו שם 400 לובשי לבנים. פתאום באמצע, בלילה, נכנס החויזה, הבית מדרש, בא להגיד משהו. היה שקט. שקט, בבא, מה הוא אומר? אמר החויזה ככה. כתוב בפסוק, משלם לשונאיו אל פניו לעבידו. שאם יש רשע, ויש הרבה, והוא עשה אבל גם מצוות. האם יש אדם שלא עשה מצוות? אז את המעט מצוות, הקדוש ברוך הוא משלם לו בעולם הזה, כידוע לכולכם, משלם לשונאיו אל פניו, לעבידו בעולם הבא לא יהיה לו כלום. את זה כולם יודעים, אפילו תינוקות של בית רבן. בא החוזה ואוסיף. אז מה קורה? מה הוא רוצה? תעבוד כך. כסף, אומר לו הקדוש ברוך הוא, כך. פוליטיקה, כך. אתה רוצה חבר כנסת, ראש עיר, סגן שר, כך. תגמור את הקרדיט. הכל. אחרי השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח ועוד. אבל מה יעשה הקדוש ברוך הוא עם בן אדם? כסף, לא רוצה, תעזוב, שטויות. פוליטיקה, תעזוב, הכל יחלוך, חבל הזמן. תעבוד, מה אתם מעלים על התעבוד? הוא לא רוצה כלום. אז איך יגמרו איתו את החושבון בעולם הזה? מה אתה רוצה? מה אני רוצה? להיות רבי, אדמו"ר. הדבר היחיד שעשה לי כיף, אני אדמו"ר, ולי חסידים, יביאו כווית לך. אומר לו הקדוש ברוך הוא כך. הוא עושה אותו אדמו"ר, מגייס לו חסידים, הוא נותן כווית לך, נותן ברכות. וואלה, הבבא של אדמו"ר, האדמו"ר של הדור. גמר את זה, נכנס לחדר, הושלח חס דממה כמו בית הקברות. ככה אומר הסיפור. כי מה הוא אמר להם? אתם באתם אצלי, אתה לובש לבנים, אתה אדמו"ר מהכפר הזה, ואתה אדמו"ר מהעיר ההוא. יכול להיות שכל מה שאתה מקבל את החסידים, כי אתה רשע גמור. והקדוש ברוך הוא החליט לשלם לך בעולם הזה את הכל, ואתה רצית רק להיות רבי, כך תהיה רבי, הקדוש ברוך הוא יביא לך חסידים ותמצא את הכל, אבל גילח לך את כל השערות, למה הבא אתה כלום? זה הוא אמר להם בפנים. זה שאתה בא עם גרת לגדול, עם שני שמשים, עוד לא אומר שאתה משהו. ממש לא.
אלוקים נתן לך את זה, כי זה הדבר היחיד שאתה רצית בשביל, איך אומרים, לגמור חשבון. פחד. הוא רצה מהחדר, כולם נשארו ככה, הם עצמו. זה מה שאומר חובת הלבבות כאן. את אותו אדם גדול, אותו אדם פרוש, בודקים אותו. איך, הנה לכם, מהראש עד הרגליים. רק אם בדקו אותו מהראש עד הרגליים, אז באמת אפשר לקרוא לו, ומי יקום במקום קודשו. מי יעלה בהר השם, מי יקום במקום קודשו. זה איש המעלה האמיתי.